צריך להודות לקדוש ברוך הוא שזכה הדור היתום הזה, שקם הארגון הנפלא הזה, ארגון בחגבי הסלע, לקדש את עם ישראל, להביא אותם לגאולה ברחמים ובנחת ובשמחה. זה הדבר הכי חשוב היום בדור שלנו, לבוא לגאולה ברחמים. לא רוצים צרות, רוצים בכיף, בשמחה, שהמשיח יבוא ברחמים גדולים. איך עושים את זה? אתה קדוש, ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללו חסלע. אם יש אנשים קדושים, יש למשיח לאן לבוא. המשיח רוצה לראות שיש לו על מי לבוא, יש לו עם מי לדבר, יש לו עם מי שנמצא, ולכן הוא רוצה לראות אנשים קדושים. אדם שמקדש את הגוף שלו, שומר את עצמו, שומר את הברית, שומר את העיניים שלו, כששומרים את זה, אז קודם כל, שלום בית, נחת, זיווגים, גם בעולם הזה, עוד לפני שנגיע למשיח, אתה מקבל שמחה ואיכות חיים כשאתה שומר את הדברים הנפלאים האלה. אדם ששומר קדושה בגוף שלו, שידע, כל דבר שהוא ישים את הידיים שלו, יהיה לו ברכה, יהיה לו הצלחה. ולא רק זה, יגיד הקדוש ברוך הוא, יש לי עם שאליו כדאי להגיע ולגאול אותם ברחמים. גם אתה תהיה קדוש, ואז תהיה גאולה שלמה, גאולה ברחמים, גאולה מדהימה, גאולה שכולנו נשמח בה. ולכל עם ישראל, קדושים תהיו, כי קדוש אני. נפשי, נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך, אביאני נא